שלום לכם רבותיי, אני מרטין, פרק 1, מייקרובולס, ופה דוד, רגע דוד כבר יבוא, הוא יגיד לכם שלום. אז היום זה פרק של מייקרובולס. הפרק יהיה עד 20 דקות, לא, לפחות, אני מתכוון, כן, רגע. אוקיי, אז נכנסים למייקרובולס? כן, והנה דוד, כמו שהבטחתי לכם. הלו. אוי, נו באמת. רגע, אני מצטער על זה. מה זה הבאת אלינו? סוף. אוקיי, אז דוד, בוא מייקרובולס. אני נכנס. מצטער על זה, זה סבא שלי מתחבר. אני ודוד, אם נרצה מול מישהו. כן, יש לי עוד מסך, יש לי 2 מסכים, אז קצת עם בעיות, אתם תראו חלק מהמסך השני. על זה אני מאוד מצטער. אז אני מחכה למישהו, עד שמישהו יבוא, אני אעשה 2 3. מה קורה? לא, 3 בוא איתי. שיט, יש לי לגים. אוקיי, כדי שתראו לכיף כמה זמן אני מצלם. בוא בקיצור אני לך. לא. למה? ככה, כי אתה תפרק אותי. יאללה דוד, בוא נמצא משחק, מה אני אגיד לך? רגע, אני מוצא משחק. לא, זה מהשרת הזה. מה אתה? אני במשחק. שיט, יצאתי. אני פה מצלם. מה כבר, מה מצאת? נו באמת, לגים. שרת בסרט. אין מקום. לא. זה משם, נו, זה סרטון. נובד. הכסף שלי אני חסכן. הוא חסכן, 100 MP הוא מפחד, יש תינוק, 100 MP הוא לא יכול. אתה גם לא. אני יכול. יאללה בוא אליי. בסדר. נו באסה. בוא אליי, תהיה איתי, מה זה משנה שיש שם ילד בדרגה 35? אוקיי דוד, בוא אליי. אוי, סתם הגעתי לפה, רק שאני אהיה מודע לזה. צודק. כי אני בחיים לא צריך להקשיב לך. כשאני מצלם יש לי לגים. שאני קיצר, אני יוצא מכאן. נו מה, אוהב, איזה את כל הכסף שלי. אז... רגע, אתה פה? אתה במשחק? כן, רק שכן. איפה אתה? שקרן. מודיע. אתה? איך הרגת 2 ואני לא? הם הורגים אותי, נשבע לך. אוקיי, הרגתי אחד. ועכשיו יצאו עליי. הנה דוד. לא. שמענו אותך. נו דמו, שתוק כבר. הנה דוד, הנה. הנה יצאו, הופה. נו! יש. סתם הדלקתי. לא סתם. הרגתי. הופה, איזה נו. הופה, מאחורינו. לא, הוא הדליק מגן. אוקיי, הרגו אותי, רק 2, איזה לא הוגן. דוד כבר הרג 5, טוב. שם אותך. או יופי לך דוד, אין. אוף, אי אפשר ככה. יש לי לגים, אני לא יכול ואם אתם רואים לגים, אל תתנו אל תתלוננו עליי. נו.
דוד, חובה עליו להגיד. אני טוב במייקרוולס, אני שם אותך, נכון? היי דוד. הנה דוד, הרגו אותו רגע. לא, אני לא יכול לשחק ככה, אוף. מה הבעיה שלי? מה, אתה לא שומע טוב? לגי. אוי. אחר כך אנחנו נעשה שרת. כן. פה כל הילדים האלה יש מלא להגים הפסד. טוב, לא אכפת לי. אנחנו נחזור כשמישהו ישחק איתנו. אוקיי, חזרנו והנה מישהו משחק איתנו. לגים. יאללה, הופכים אותו מרטין. יאללה, מחסלים אותו, אני ואתה יודעים לשחק. לא. הנה, סובה. מה זה יש לך? מה? יש הפה ברגיל, איך לא כיסחת אותה? בעצם כן. שהרגה אותי פשוט. איזושהי ילדה ניסתה לעשות לי קיק והיא כתבה אי אפשר לעשות לי קיק כי אני עקר. אני עקר. לא, כי אתה אחרי השם. לא הייתי אחראי על שרת, דבר ראשון. זה אני ומשה מצאנו שרת. סוף. הופה. 3-3. יאללה בואו תינוקות. הרגו אותי. איזה מהר הזמן עובר בתוכנה הזאת. מקסימום נעשה פרק 2. יופי, השרת מלא עם נובים. שמת שם 3? כן. רק אני ודוד טובים, זהו. הנה אתה, הנה. רגע בוא נשמה. הרגתי אותה דוד, אל תפחד. אוף, הילדה או שהילד הזה בדרגה. וזה היה. הילדה הזאתי. טוב, יאללה, תהרוג אותה. אנחנו נעשה עוד פרק אחר כך, מה אכפת לי? רגע, במייקרוולס אפשר מסך מלא, כן? אין דרך. איזה ילד מניאק. ילדה שלי. אני גם ירדתי בה, כשאתה ירדת דווקא בה. יורי. תראה, יש שם מישהו בבסיס, לא משהו כל המשחק. שמע, הם לא יוצאים עלינו, יש שם, הנה, אחד בבסיס, פה היא מתחבאת. הנה. יאללה, כבר. אמא הייתה על המקש השמאלי שלה. רגע, מי איתנו? ומי יש כאן בזוק אדומה? ילדה בדרגה 20 עם בזוק אדומה? אולי זה מזויף. זה לא מזויף, בזוק אדומה. היא יורדת אותה? לא, זה יורה אדום. בסדר. נו, פרצתי לנו בבסיס, אני לא רואה אותה. זה הם יורדים. לא, הם לא רואים. הנה, מחכה הקיר הזה. הנה זאתי רציתי להרוג, היא מעצבנת. נו ילדה 20. מכסחת אותם, אני פורצת להם לבסיס. אוי, מה? כי אל תשאלו, בטעות יריתי בזוקה במקום רובה פצוע. יש, הנה. פגעתי. והיא מתה. Come on! קבל מנוסות. יאללה, בואו, עליי, הכל עליי. איך אני חיים? מה קורה? את שניהם הרגתי, באמת. הרגתי פה הכי הרבה, רק שתהיו מודעים. לא, שיט הרגות. לא שמתי לב ל-22 הזאתי. אנחנו מנצחים. יש סוכריה. עשינו דרכי. שלמרתי את זה. יופי, דוד, הרגתי אותה. אמרתי, יש פייסבוק. לי לא, ולמה? בגלל שיש סוכריה. כן, וזה דרך הפייסבוק של אבא שלי. כי לאבא שיש פייסבוק. כן, ולמה הוא מגלה פייסבוק? נו, היא פה. שיט. לא הרגו אותי. יש להם אחת בבזוקה, אחת מסנייפר.
וכמה מהם אולי שוטגנים. שמע, הרגתי פה יואו, איזה הרבה, את המקום האחרון. עכשיו, דוד, אמרת שאתה טוב ואתה מקום אחרון ואני מקום ראשון בכלל. נו, אני הורג אותה. זוז, אתה מסתיר. מעצבן אותה, אתה חופר. אני? כן, מה עשיתי? אתה חופר. בלה. בסדר, אני אשתוק. אוקיי, אז בעוד 8 דקות נגמור את הסרטון, אני מקווה. למה פרצת להם לבסיס? ככה, הנה, כבר הרגתי לך, שהמעצבנת הזאת הורגת אותי. אוף, מקום שלי. טוב, הם לא יודעת לשחק, קבל. ילדה בדרגה 11. למה אתה חופר אבל? למה? בסדר, אני שותק. Hold on, reloading. לרמה 22 אין לה חיים. יש לנו... אז יאללה, אני באה אליה. אני רוצה שקצת הצופים יבינו על מה אנחנו מדברים. רגע, לא הרגת את הרמה 22 כי הנה היא. לא, זה בעצם לא. עשיתי להרוג. שיט, תעזור לי. זה אני הרוג. חיים, והרגו אותי. אוי, אני שונאת את הילדה בדרגה 22. יש מגן. תודה מרטין. מה? עכשיו פס, קיבלתי מגן. ממך. אז מה? נו כבר. איזה עלוב. זה הבזוקות האלה? איזה חצ'ות. ראיתי. זר, סוס. עוד שנייה פגעו בי. אין לך אומץ. כן, יש לך. הרגתי אותה, את שניהם. Nice מה shot. זה להגיד ממנה? אני לא יכול לזוז. אוי, שאתם כולם יצאו עליי. דוד, תעזור לי. אתה מקום שני, אתה יודע? כן, עכשיו רק שמתי לב. תרוג, אין לך חיים. אין. תורג. טוב. ומהסוללה. טוב. הנה, הייתי יכול להרוג אותה. עוד שנייה חצ'ו. תודה למים הזאתי. למה? אני הורה עכשיו טילים. קחו לי כל האמו. לא! נו, הייתה שלי. לא הרגתי אותה, הרגו אותי יותר נכון כשהייתי באה, לא הספקתי להרוג אותה. צופים צריכים להבין את הסרטון, את המשמעות הסרטון. אנחנו כבר מנצחים. שמתי לב. תקפתי אותך, מרטין. מה? לא. יש בה חיים כי אני יצאתי עליה. Hold on, reloading. כן, יש בה די מלא, הורגים אותי. יופי, אני מקום אחרון, זה מאוד חכם, אתם יודעים? כי... נכון, דוד זוכר כשאני הרגתי... מה? לא, איזה מזל. הנה אחד מהנובית. איזה חצ'ות. נו, חברים, זה אין. ראיתם את החצ'ות היפה הזה? אוקיי, מהר יותר כבר, שאנחנו נגמור את הסרטון כבר כי אין מה לזמן. טוב, אנחנו ננצח עוד 4 יריות, מה אכפת לך? אני לא רוצה לעשות פרק 2, אני רוצה לעשות עכשיו פרק 2. נו, גוס, אמה. כן, הרגתי אותה. רגע, איזה צבע השוטגן שלך? שלי? ירוק, למה? אני רואה אותו כחול, רגע, בוא הנה. בוא אליי רגע. בסיס. בוא אליי. תראה אותו? כן, הוא נראה כחול. טוב, אז יש חלגים, אצלי זה נראה ירוק. לא, הוא מזויף פשוט, הוא בדרגה רביעית נראה. כן, הוא בדרגה רביעית. טוב, אז... יאללה ביי! רגע. תנו לייקים. רגע, חכו. סובסקרייבים. רגע. וקומנט. קומנט. אוקיי, שמתי דוד בכוונה. אז רגע. אני אפרסם את הסקייפ שלי. רגע, מה זה הבעיות האלה? אז אני אפרסם את הסקייפ שלי ואת של דוד. אני עכשיו אעשה ערוץ חדש ובאותו זמן אני אעלה את הסרטון. פרק 2, אני מקווה שאני עכשיו אעשה את זה. אז יאללה ביי.